כמה אתה יום? 23. וכמה אתה? 35. אה. אני שילמתי מחיר ליופי כשהייתי קטן. לי תמיד יהיה קלו בדבר הזה. Jagaya Hein, die Welt von Maoves, durch ein Schoden, als von Menachem. נכנסתי לעולם חרדי ממש ממש כאנוס, אבל אני התחלתי בגיל 20, יצאתי. In du, mit mir, in er hat gewollt, zwei Gefühlen, die Plätze von den Verbrechen. Noch die ידעתי את זה כי גם אני עברתי דברים, אז... גם אני. גם אני. זה הפשטות. אז גוון דו? ויד פסגוון? פסיגו. מה, מה, מה הגעת עוד פעם? מה קרה אחרי עשר שנים, מה? אז אני רק רוצה להשלים וזהו. אינג'ט קינדה, נכשיינן עזוי ואוי פתוף מגיש, גיינן טפונס.